The whole bunker is on a bed of hard rubber foundation to cushion heavy impact. They are said by some experts to be virtually immune from aerial assault. אין ספק שגם חיסלו משגרים, ויחד עם זה אנחנו חייבים להניח לרגע זה שיכולת לשגר תק"ק נגד ישראל עדיין קיימת בעיראק. לחש צפה. בוקר טוב. עקב התקפת טילים על ישראל הופעלה אזעקת אמת. על כל תושבי ישראל לחבוש מיד את המסכות ולהסתגר בחדר אטום, לאטום מסביב לדלת בסרט הדבקה ולהדק סמרטוט רטוב בתחתית הדלת. Patriote, bordel de merde. C'est parti, ça tombe là-bas, putain de merde. Oh là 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 là. Tu peux pas leur demander une à eux? Ça va pas. כתבנו דן רביב והוא מדווח. אנחנו נמצאים בערך 100 מטר מהמקום בו היה פיגוע ישיר של טיל סקאד בבית מגורים באזור גוש דן כדי לא לאתר את המיקום המדויק. אני הייתי במקום, איננו יכולים להגיע אליו עם מכונית השידור מאחר שמסביבו צוותי חילוץ ואמבולנסים. הפגיעה הייתה ישירה, הבית קרס תחתיו, צוותי חילוץ נכנסים פנימה כדי לנסות ולאתר האם ישנם אנשים שנקברו בין ההריסות. אני מעיף יחד איתכם מבט על הזירה בו קרה הדבר. המקום כאמור מוקף באמבולנסים. הבית בו מדובר, אלה בתים סמוכים מההדף נפגעו, הפגיעה בהם יחסית קלה, אבל כאן יש גם כן פגיעה קשה ברכוש, אבל הבעיה היא כאן פגיעה בנפש. אני מציע שאולי נלך עם המצלמה לאזור שבו מתרכז הציבור הגדול, חיילים, הרבה אמבולנסים, מנופים גדולים, צוותי חילוץ, מאחר שלפי החשד אנשים עשויים היו להיקבר מתחת להריסות. אני עצמי הייתי במקום, הוא מוקף כאמור בצוותי חילוץ, שטוף כולו באור בהיר, אנשים חופרים בין ההריסות גם בידיים, גם בעזרת מעדרים, גם בעזרת מנופים, וכאמור אי אפשר להגיע למקום עצמו. אם בפעמים קודמות דיברנו לא מעט בכך שהמזל שיחק, נראה שהפעם, אם לנקוט בלשון המעטה, המזל שיחק פחות. פגיעת הטיל היא פגיעה ישירה בבניין בו גרים אנשים. האנשים היו אותו זמן בדירותיהם, ידוע שפונו פצועים, לא ידוע עדיין מה ההיקף המדויק של הנפגעים. פעולות הפינוי ככל הנראה יימשכו עמוק לתוך הלילה התל אביבי הגשום הזה, והמצב, שוב, אם לנקוט בלשון המעטה, איננו נעים. הנקלות. תמונות כפי שאפשר לראות שהצנזור הישראלי התיר לשידור. הכתב מציין שראש הנפץ הוא קונבנציונלי. הוא מתאר את ההוצאה של הפצועים מן הבתים ואת החילוץ שנעשה על ידי מגן דוד אדום. זה אינו שידור ישיר ממקום הפגיעה, זו הקלטה. בעניין הפצועים והנפגעים, אני מציע שנחכה באמת להודעה מוסמכת של דובר צה"ל, שהיא גם תהיה, אני מקווה, מדויקת. מה שהוא מספר, הכתב הזה, שוב צריך עדיין אימות לנושא הזה, שטילי פטריוט עלו וירתו את הסקאד. בדיוק מה התוצאות עדיין איננו יודעים.
casualties. Israeli military sensors are clearing every shot, and that is what has taken, well, Israel can take a few more of these, but there is great damage done physically and again psychologically to the whole city. מדגיש את עניין הנזק הפסיכולוגי שנגרם לצד הנזק לרכוש ולגוף. מבחינת הזמן אני מבין שכל זה מדובר לפני, הצילום נעשה בערך לפני שעה. באזור קצת לפני 9, יותר, הרבה יותר, כן, 9 בערך. We are watching more people being taken out on stretchers. I happen to be talking to you from a very busy audio television location, and I apologize if I'm not able to hear your questions with clarity. הכתב אינו יכול לשמוע את השאלות המופנות אליו. Been at the scene at this event report just seeing damage and seeing and hearing fear, panic. A lot of ambulances, obviously. It's just so scary when that siren sounds. מודיע שהוא עצמו נחרד לשם האזעקה. And you don't know if what is incoming will be intercepted or not. And apparently. משלא ידעו אם הטיל שנורה אכן ייורט. Richard, I don't know even if you were able to get this information yet, but are you allowed to tell us how many? התמונה המתקבלת היא שלמקום הוזעקו צוותים רבים והגיעו מהר מאוד, גם אנשי הג"א וגם אנשי מגן דוד אדום. כאמור, אנחנו עדיין איננו יודעים מספרים מדויקים של נפגעים, את מהות הנפגעים ופירוט אחר, ונחכה לו. נראה שהפגיעה הפעם היא קשה יותר מהפגיעה הקודמת. אני מקשיב עכשיו, וה-CNN משדר מסיבת עיתונאים, הגנרל קלי, ושם שואלים אותו לגבי ההתקפה הערב. דני. ואנחנו נעבור לתל אביב, לנחמן שי, דובר צה"ל. ערב טוב, נחמן. שלום שמעון, ערב טוב. תמונת המצב לרגע זה היא כזאת. פגיעת הטיל הייתה קשה, קשה מאוד אפילו. הוא פגע ישירות בבית מגורים ובסביבתו הקרובה, בסך הכל נפגעו כ-20 בתים. במניין הנפגעים עד כה כ-60, בין 50 ל-60. מאחר שפעולות ההצלה נמשכות, אינני יכול למסור בשלב הזה על מצבם המדויק של כל הנפגעים, ואנחנו נמתין עד אשר תתבהר פה התמונה. בכל אופן אני אומר, זו הייתה בהחלט פגיעה קשה של הטיל באזור מגורים בעיר תל אביב. האם תוכל לומר אם יש אבדות בנפש? זה הקטע שאני הייתי מעדיף להישאר מעט עוד בלי למסור פרטים עד אשר נוכל לתת תמונה שלמה עם כל מה שאפשר לומר, אבל הנוסח שלי קשה אומר שיש נפגעים. עד אתמול עמד במקום הזה בית. הבוקר נותר כאן רק חלל ריק. במשך כל הלילה פינו באמצעות הציוד הכבד את הריסות הבית, כשמתוכו נחלצים אחרוני הלכודים. כשרואים את ההרס מסביב, ולמרות ההרוגים והפצועים הרבים, נראה שהייתה כאן גם מידה מסוימת של נס. הרבו לומר אז שצריך לחזור לשגרה, וכל אחד חיפש חזרה משלו לשגרה כלשהי במציאות מאוד לא שגרתית. תאמין לי, מתחשק לי עכשיו להתקשר לגברת שלי וללכת לעבוד. לעבוד כמה שעות. אני עוברת נשק בית, אז מה? אולי הבית שלה מנוחלק. נלך לנקות, להעביר את הזמן. צריכים לפתוח, לא צריכים להישאר בבית. להפך, צריכים להראות לעולם שאנחנו לא פוחדים מאף אחד. קניתי גזר וקניתי חצילים ויש לאט לאט מתאוששים. למה גזר וחצילים? כי אישה אמרה. ובתוך המלחמה הזאת העולים הוסיפו להגיע. כבר בשעה הראשונה לבואם היה עליהם ללמוד את פרק ההתגוננות.
и ответственность, через который выходит бунт. In Russia, it's also rather dangerous now, and also I think that in such difficult moments we should be with our country if we have decided that. שר הביטחון משה ארנס, ערב טוב. ערב טוב. אדוני השר, הערב יש רושם שגם אתה וגם הרמטכ"ל לפני יום או יומיים נשמע מכם קצת טון אחר בנושא המדיניות של ישראל. כבר לא מדברים על זכות התגובה, אלא אנחנו נגיב, השאלה היא רק מתי. האם זה אכן שינוי בטון? מבחינתי ולפי מיטב ידיעתי גם אצל הרמטכ"ל אין שום שינוי בטון, ודאי לא בתוכן. העמדה שלנו מההתחלה הייתה שאם ישראל תותקף אנחנו נגיב. אבל איך להגיב, מתי להגיב, פה צריך להשתמש לא רק ברגש אלא גם בשכל, ולא פגיעה אחת או שתיים היא אשר תכריע את העניין. Iraq's Scud missiles got past the Patriot anti-missile batteries and hit a crowded residential neighborhood of Tel Aviv today. In case anybody thinks there is something glamorous about war, let us spend the first minute or two of our program tonight showing you what happens when a missile hits a neighborhood. התמונות מוכרות לכם, ולא אמשיך להראות אותן מעבר לכמה שניות. אבל הציבור האמריקני הצמוד אף הוא למסקי הטלוויזיה, זהו זעזוע של ממש. לציבור וגם למנהיגות. הם לא ציפו למעשים כה ברברים מצד סדאם חוסיין. הבוקר ב7 לערך, על פי שעון ישראל, התקשר הנשיא בוש לראש הממשלה יצחק שמיר כדי להשתתף בצער המשפחות שנפגעו. בוש אמר כי זהו טרוריזם טהור, וכי ארצות הברית תגביר את מאמציה לסילוק האיום העיראקי. And I would think that notwithstanding the incredible restraint that the Israelis have demonstrated to date, that they will respond. And the question is what the target will be. And I'm certain it will be an overwhelming response. And I believe at this point their credibility as it relates to using as a very key component to the deterrence a response to unprovoked attacks is at issue. חמש הסוללה לפעולה, 8 משגרים, 4 טילים בכל משגר, סך הכל 32 טילים. את המטרה רוכש המכה מטווחים ארוכים ומעביר מידע לקרון ההפעלה, ומשם מורה המחשב לטילים לצאת לדרך. כך היה גם אתמול, ועד כמה שזה יישמע מפתיע, טיל הפטריוט פגע בסקד. פגע אבל לא השמיד. שעה 8:30 בערך, היה גילוי של טיל קרקע שנע לכיוון תל אביב. הגילוי היה במרחק של עשרות קילומטרים. אנחנו באותו רגע ביצענו את כל הפעולות ואת כל הנהלים והתהליכים שצריכים להתבצע על מנת ליירט את הטיל. כאשר התנאים לשיגור היו אופטימליים, בוצע שיגור של 2 טילים לכיוון המטרה. אנחנו עקבנו אחרי המסלול של המפגש בין הטיל לבין המטרה, ועל סמך כל האינדיקציות והנתונים שמתקבלים במרכז הבקרה במקרה כזה, היה מפגש ביניהם והייתה השמדה של המטרה. אלה הנתונים המעודכנים על פעילות חיל האוויר האמריקאי, כפי שקיבלתי מהגנרל ארנולד דומקופף. ובכן, מאז תחילת המלחמה ביצענו 160,000 גיחות של מטוסי קרב. עד עכשיו הצלחנו כבר להפיל מטוס אחד, זה היה פייפר בטיסה פנימית בטורקיה. הצלחנו גם להרוס לחלוטין קיוסק מחוץ לבגדד, שלפי החשד שלנו מכר סנדוויצ'ים עם טונה לחיילים מהצבא העיראקי. הוא עדיין האיום המרכזי במלחמה. בתחילת המלחמה היו לעיראקים 200 משגרים של טילי סקד, ואילו עכשיו, לאחר התקיפות הקשות שלנו, נותרו להם 350 משגרים של טילי סקד.